ברוך הבא לעוד סרטון בערוץ היוטיוב היחיד בישראל שמספק לך מידע תכלס על מה אתה צריך לעשות כדי להשיג גוף אסתטי וכתוב עם מנטליות חזקה של בוס. היום יש לנו שאלה מאיתי מרמלה. איתי שלח לי שאלה דרך הפייסבוק שבה אומר לי שהוא מנסה לעלות במסת השריר, אבל כל מה שקורה זה שבעצם הוא רק מתחתב והוא לא מצליח לעלות במסת השריר. אז איתי, שאלה טובה, ועניתי עליה כמה פעמים כבר בערוץ הזה, אז אני עונה לך שוב פעם עליה. אני אענה עליה בקצרה. אם אתה מעוניין, אני מצרף לך לינק מתחת לסרטון, שם תוכל לקבל את המדריך שלי, 5 טעויות הרסניות שאוכלות לך את השריר. אני אשים שם לינק, גם אתה, גם כל אחד אחר יכול להיכנס ללינק הזה בחינם ולראות 5 טעויות הרסניות שממש אוכלות לך את השריר ולא נותנות לך לגדול. בקצרה אני רוצה לענות לך ולהגיד לך שכנראה הסיבה שאתה לא עולה במסת השריר, אני אחלק אותה לשתיים. אחת היא כי אתה בתכלס בפנים אתה מפחד לעלות באחוזי השומן, אז אתה כל הזמן נותן, אוכל טיפה יותר או עושה קצת מהכל כדי שלא תעלה באחוזי השומן, וככה אתה גם לא עולה במסת השריר. ויש הרבה חילוקי דעות האם לעשות מסה נקייה, זאת אומרת האם לאכול קצת מעל המאזן הניטרלי שלך או הרבה מעל המאזן הניטרלי שלך, שזה מסה מלוכלכת. אם אתה לא עולה במסת השריר, כנראה שאתה עושה מסה מאוד מאוד נקייה. אם אתה לא מכיר את המושג הזה, תעשה עליו חיפוש באינטרנט, ובגלל זה אתה גם לא מצליח לעלות במסת השריר. אז אתה לא עולה באחוזי השומן מצד אחד, אבל אתה גם לא גדל. אז אם אתה רוצה לגדול, אתה צריך להבין שזה כן יהיה ברמה מסוימת עם עלייה של אחוזי שומן. החוכמה היא לדעת איך לעשות את זה עם מינימום של עלייה באחוזי השומן. דבר שני שאני רוצה להגיד זה שאתה כנראה אוכל מה שבא לך או לפי הראש. זאת אומרת, אתה לא אוכל לפי תפריט מסודר, אתה לא אוכל לפי תזונה מסודרת, ואתה כנראה מאלתר כל יום מה שיש במקרר או מה שאתה זוכר או מה שקראת באינטרנט. וזה כנראה לא יעבוד לך, ואתה גם חווה את זה עכשיו שזה לא עובד לך. אם אתה לא מישהו שהוא כבר עושה את זה שנים כמון, אני לדוגמה לא חייב לעבוד לפי תפריטר. אני יכול לדעת מהראש, אני יכול להסתכל על אוכל, לדעת כמה גרם יש שם, כמה קלוריות, כמה זה, כי יש לי ניסיון. אם אין לך ניסיון, אתה חייב לעבוד עם משהו שאתה יודע מה אתה אוכל. אתה יכול לעבוד עם תפריט, אתה יכול לעבוד עם משהו מסודר שבונים לך, ואתה יכול אפילו לעשות את מה שהצעתי בוולוג 5. חפש את זה ביוטיוב שלי, וולוג 5. שם אני מראה מה אני עושה עם התזונה שלי, לדוגמה, שבה אני מחלק את זה למנות. שאתה יכול לעשות את זה גם, אתה יכול לחלק את זה למנות חלבון, שומן, פחמימה. גם זה דברים שאני יותר מסביר עליהם בניוזלטר שלי, ברשימת אימיילים שאנשים נרשמים לאתר שלי. אם אתה רוצה תירשם לשם, אני שולח שם כל הזמן טיפים מקצועיים ומאוד מיוחדים שאני לא מעלה את זה לאינטרנט, אז אתה פשוט יכול להירשם גם, אני אשים לך לינק מידע על הסרטון, תירשם לרשימת תפוצה שלי באימיילים, שולח כל הזמן אימיילים מיוחדים. בגדול אתה רוצה לדעת, אתה רוצה לחלק את התזונה שלך לאבות מזון, חלבון, שומן, פחמימה, ובכל פעם שאתה אוכל אוכל, בכל פעם שאתה אוכל מנה מהתפריט הזה, אתה פשוט בא לדבר הזה ועושה לו איקס, וככה אתה יודע כמה נשאר לך לאכול. אם אתה, אין לך שום דבר כזה, אם אתה הכל בזרימה, אני אומר לך חד וחלק, אתה בחיים לא תגדל, אתה בחיים לא תנפח את השרירים שלך, לא את הידיים, לא את החזה, לא את הגב, לא כלום, כי תזונה, אם התזונה שלך לקויה, לא יעזור כלום. מקווה שזה עזר לך איתי, אני יודע שחיכית לתשובה הזאת, לשאלה הזאת כמה זמן. אם אתה לא רשום לערוץ שלי, תירשם עכשיו. אני מוציא כל הזמן סרטונים חדשים מעניינים שיעזרו לך להשיג גוף חטוב, ייתנו לך יותר מוטיבציה, אז תירשם אלינו וברוך הבא לקהילה שלנו. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.